שלום עליכם. במסגרת מה שאנחנו רגילים להכיר את עצמנו יותר ויותר, היינו רוצים לדבר על נקודה מאוד מאוד כואבת ומאוד מאוד מציאותית. היינו רוצים לדבר על מה העיקר בחיים ומה התפל. ואני לא רוצה לדבר על דברים שכל אחד מבין אותם, העיקר זה אמת והתפל זה שקר. אני רוצה לדבר על דברים דקים שאנחנו בדרך כלל נותנים להם תפקיד יותר מדי חשוב במקום שהיה מקום להמעיט את החשיבות שלהם, או דברים שנותנים להם פחות מדי חשיבות במקום שהיה ראוי להגביר את החשיבות שלהם. בואו קודם כל ניתן דוגמאות לדברים חשובים ודברים פחות חשובים. קחו למשל מקל. כתבתי אותו מאיזה עץ, טיפסתי על העץ, לקחתי מקל כזה, ענף כזה של עץ. הענף הזה שווה שקל 20. מתקרב חג הסוכות, פתאום ענף כזה מוכרים ב-100 שקל וקוראים לו לולב. אם זה מהודר מאוד, ימכרו אותו ביותר מ-100 שקל. ואתה עומד ושואל את עצמך, ענף אחד? איך הוא פתאום קיבל חשיבות מלהיות לא חשוב ללהיות כן חשוב? מה הפך אותו מדבר שמחירו כלום, שמוכרים אותו לפי מטרים, לפי קילו, להפך להיות דבר שכל אחד כזה, אנשים רציניים, אנשים שיש להם הבנה בחיים, שלא מבזבזים את הכסף שלהם, מוכנים לתת על דבר כזה עשרות או מאות שקלים? התשובה היא, החפץ הזה הפך פתאום להיות מ... חתיכת דבר שמסתובב לו ככלי אין חפץ בו, הפך להיות פתאום דבר בעל ערך. דבר שהתורה מגדירה אותו בתור מצווה. חפץ של מצווה. כך עוד דוגמה. אדם רוצה לקנות מאכלי שמן. למה? הוא אומר, חג החנוכה. חנוכה מתקרב, אז הוא רוצה לאכול יותר לביבות, יותר סופגניות. זוכרים? סופגניות נאכל גם לרוב. אדם רוצה לאכול סופגניות? זה עיקר החנוכה סופגניות? לא, הוא פספס כאן משהו. מה? עיקר החנוכה זה לזכור שהיה כאן נס של ניצחון בלתי טבעי, ושהיה כאן נס של דלקה בלתי טבעית. זה עיקר חג החנוכה. מה שחוץ מזה, לזכר זה, עושים גם מאכלי שמן, דבר מאוד נחמד. אבל זה כבר דבר משני. מי שיהפוך את היוצרות ויהפוך את חג החנוכה לחג הלביבות והסופגניות, ואת ראש השנה לחג הדבש, ואת תשעת הימים שמתאבלים בית המקדש לחג הדגים, ועוד ועוד, כולנו יודעים את זה, שלפני חג השבועות מתפרסמים בעיתונים כל מיני פרסומות על מאכלי חלב, ויש הנחות למאכלי חלב והכל. נכון, אבל למה אוכלים מאכלי חלב בחג השבועות? בגלל סיבה אחת, בגלל שקיבלו במתן תורה דיני בשר, אז יש לזה משמעות לחלב. אולי בגלל שהתורה נמשלת לחלב ודבש תחת לשונך, לא ניכנס לזה כרגע. אבל דבר אחד כן ברור, שלפעמים אדם לוקח, יש לו ביד עיקר ותפל, הוא לוקח ביד את החלק התפל, ומזניח את החלק העיקרי. חג הפורים. יש אנשים שמשקיעים המון המון זמן על התחפושת. התחפושת זה דבר מאוד חשוב, כיוון שבפורים כל דבר היה הלך ההפך מה שהוא היה באמת. אחשוורוש חשבו שהוא מלך, התברר שהוא מוסת. אמן חשבו שהוא כזה גדול, והתברר שהוא כזה קטן. מרדכי היה בהתחלה איזה יהודי החצר, והתברר שהוא משנה למלך אחשוורוש. אסתר הייתה נערה, הפכה להיות מלכה. הכל היה הכל הפוך. אז בשביל זה מתחפשים. אבל האם תחפושת זה עיקר חג הפורים? במה תתעסק יותר? בתחפושת או שיהיה לך מגילה יותר קשרה?
כשאתה רוצה להכין משלוח מנות, אתה תעשה דבר יותר צבעוני או דבר יותר אמיתי? זו שאלה מאוד קשה לכולנו. תצאו לרחוב ותראו כמה אנשים משקיעים בציור של הצלופן, במבנה של הסרט, ולא משקיעים אולי פתק אחד חם, מילה אחת יותר מועילה, לסבתא, תודה רבה, באהבה, מאלישבע. זה הרי שמיים וארץ, זה עולם אחר. אם היא תכתוב פתק אישי או שתשים שני צלופנים שעולים יותר שני שקלים, זה שמיים וארץ. אבל אם יש לו זמן להתעסק בדברים הפנימיים, כשמה שכובש אותנו זה דברים החיצוניים. הרי כל אחד יודע, אתה יוצא לרחוב, מה שמעניין בחוץ זה לא דברים דקים של הרגשים, של נימים, של אהבות, של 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 קרבת אלוקים. מעניין כמה זה עולה ואיך זה טעים, באיזה תבלינים וכולי וכולי וכולי. אנשים אוהבים את הבחוץ. אם אתה יכול לשמוע פרסומת של בנק שהוא אומר, אצלנו בבנק תקבל יותר. יותר מה? מה אני אקבל יותר? לא אמרת לי כלום. אדוני הבנק, אתה עבדת עליי. אמרת איזה ג'ינגל, כתבת איזה משפט, המשפט הזה הוא לא שווה גרוש, בעצמותו הוא לא שווה כלום, כי לא אמרת לי כלום. אומר לי, שמע אדוני, אתה חושב שזה לא אומר כלום. אתה לא מבין, אומר, אני משקיע על זה מיליונים, אצלי זה רייטינג, אצלי זה דבר כזה שבו אנשים, ברגע שיש להם את הפרסומת הזאת, אז הם יזכרו אותי. ברגע שהם יראו את השלט של הבנק שלי, והם יזכרו במנגינה של פם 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 פם, אז הם יכנסו אצלי לבנק. אומר, אתה לא מבין את זה, אומר, אתה לא מבין, יש חברת משקעות, X. והיא הכניסה לראש במשך שנים, שנים, שנים את שם המותג, וליד זה את הצורה של הבקבוק שלהם. אדם מגיע, נכנס לתוך הסופרמרקט, הוא רואה מלא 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 בקבוקים, אבל הוא ניגש וקונה דווקא את הבקבוק הזה. למה? עבדו עליו. למה הדבר דומה? זה דומה לגמד אחד, שפעם נכנס למכונית, האדם נעל את המכונית בלילה, הלך לישון. בא הגמד, פתח לו את מכסה המכונית, והתחיל לשחק עם החוטים. את החוט הזה הוא חיבר לפה, את החוט הזה הוא ניתק כאן, חיבר לפה. כל מיני חוטים הוא החליף. בבוקר קם הנהג, נכנס לתוך האוטו, לוחץ על איתות ימני, אז המגבים מתחילים לעבוד. רוצה להדליק את הפנסים, אז המכונית נוסעת אחורה. סכנה נוראית, הוא לא יכול לתפקד. למה? החליפו לו את סדרי העדיפויות בחיים. את מה שבאמת מוליך אותו למקום שלו, נעלם לו. מה שלא מוליך אותו למקום האמיתי, אז, אז זהו, זה כרגע פעיל. סכנה גדולה, אתה צריך להכיר את המכונית שלך. ויום המכונית שלך זה אתה בעצמך. כמה זה חשוב שנכיר את עצמנו באמת. שנדע מי אנחנו באמת. הרי זה כל הסדרה שלנו. שנכיר את האדם בלי הבלופים החיצוניים שעוטפים אותנו. עם החלק האמיתי שלנו. עם התוכן הפנימי שלנו. זה מה שאנחנו באמת. אתם יודעים, אחד שידוע בתורה, שהוא עשה טסט, הוא עשה בדיקה, איך אפשר לקבל לתוך קבוצה חברתית את האנשים האלה והאלה. האם הם ראויים להיות בקבוצה הזאת? מי עשה את הטסט הזה? המדרש כותב על אברהם אבינו. בזמן עקדת יצחק, הלכו אברהם, יצחק, אליעזר, ישמעאל, יחד הם שמו, העמיסו את הדברים על החמור, והלכו לעקוד את יצחק אבינו, להקריב אותו לעולה על פי ציוויו של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. הם מתקרבים למקום, וירא את המקום מרחוק, כתוב שם ברש"י שהוא ראה ענן קשור על ההר. ענן קשור על ההר. למה הוא צריך לראות ענן קשור על ההר? מסבירים המפרשים שזה היה סימן לאברהם אבינו שהגיע הזמן לעשות כאן טסט, לראות מי ילך איתו לעקדה ומי לא. אומר לי יצחק, יצחק, תגיד לי, מה אתה רואה שם בצד על ההר? אתה רואה שם את ההר הזה? כן. אתה רואה שם משהו על ההר? יצחק מסתכל, אומר לו, כן, כן, אני רואה ענן קשור. יופי. ישמעאל, מה אתה רואה שם? אני רואה הר. אתה רואה מה יש שם על ההר? לא רואה שום דבר. לא, זה הר, בלי שום דבר. אתה אין עליו, לא מחובר להר שום דבר?
מסתכל, מסתכל, לא, לא, כלום, אולי צמחייה קצת, אולי, לא. ישמעאל, אליעזר, לא רואה כלום. חמור, מה אתה רואה שם? חמור, לא רואה כלום, החמור. אתה לא רואה כלום? שבו לכם פה עם החמור. לא כל דבר אדם רואה. אבל כשאדם רואה אמת, אז הוא לא יכול, כל מה שהוא רואה מבחוץ, הוא לא מספק אותו. תדעו, זה נכון לגבי כל דבר, אתה רואה איזה מכתב. אם אתה לומד לקרוא אותו באמת, אתה מבין מה באמת כתוב בו. קראתי לאחרונה איזה ספר מתקופת השואה, על איזה אישה, סבתא, שהייתה צריכה לכתוב לנכדים מכתב, אבל אז עברת צנזורה. אז היא כתבה להם במכתב, היא כתבה להם, הכל כאן נהדר, האוכל נפלא, הנוף יוצא מן הכלל, אנחנו מרגישים מאוד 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 שמחים, מטפלים בנו יפה, והכל ממש נחמד. כותבת לכם את זה באהבה, הסבתא שלכם, שמאוד מוקירה אתכם וזוכרת לכם את זיכרונות העבר. נקודה, היא לא כתבה שום מילה, שום פסוק, שום דבר לא מסגיר. הילדים שקיבלו את זה, הם הבינו רק דבר אחד. כשהסבתא אומרת שהיא זוכרת את זיכרונות העבר, פירושו שבהווה לא טוב. צריך להיות דק, כי אפשר גם להבין לא ככה, כמו שברוך השם, זה עבר את הצנזורה, המכתב הזה. ישנם בנפש האדם כמה כוחות. יש כוח אחד שאומר, חבר'ה, תנו לי להיות עווה, טוב לי להיות פיל בחנות חרסינה. אני נהנה ללכת ולרמוס ולשדוד ולעשות כל מיני דברים בעולם. מה פירוש לשדוד? אני לא רוצה להיות גנב. אני מתכוון, אני רוצה לשדוד הכוונה, אני רוצה, תן לי ליהנות מהעולם מה שאני רוצה. אל תפריע לי עם הדברים הדקים שלך. אבל מי שנהנה מהדברים הדקים, אנחנו מדברים על זה הרי כל הזמן. הדברים הדקים הם התענוג הכי גדול בעולם. שאתה יכול לדבר עם חבר, הוא לא צריך להגיד לך שום מילה, רק אתה צריך לראות את העיניים שלו קצת מושפלות. אתה צריך לראות איזה חצי דמעה ככה שמתנוצצת לו. מה שלומך, ינקלה? הכל בסדר. אתה מבין שזה לא בסדר. זה האושר הכי גדול בעולם שאתה מבין. כי הוא גם היה רוצה שתבין. הוא היה רוצה שתבין אותו בלי שהוא ידבר מפורש, להגיד כך וכך היה לי אתמול. החיים בין בני אדם הם חיים מאוד עדינים. הם מאוד דקים. אם אתה יודע לנפות את התפורה, לראות רק את החלק האמיתי שבזה, רק את הדברים, מה שמונח בפנים. אנשים לפעמים שוכחים את הבפנים ועוזבים את הבחוץ. יש את הסיפור הנורא הזה, המפורסם הזה אולי, על המלך שמאוד אהב את אשתו המלכה, מאוד מאוד אהב אותה. ויום אחד המלכה נפטרה. והוא ציווה לשים את הארון של, שבתוכה המלכה נמצאת, לפתוח חלקה גדולה אצלו בחצר, לעשות חלקת קבר מפוארת. הוא השקיע מיליונים, הזמין אנשי תפורה, אנשי במה, אנשי צילום, אנשי תאורה, אנשי וידאו, שהכל ייראה, שהכל יהיה מדהים, מי שנכנס פנימה לחלקת הקבר, מיד רואה גוונים ארוגות בצבע סגול, ארוגות בצבע תחלחל, ובצבע ורוד, וכל מיני שינויי גוונים, והשמש נראית ככה, והירח נראה ככה, והכל כל כך יפה, כל כך יפה. כל האירוע היה צריך להיפתח שנה לפטירת מלכתו. ערב קודם מגיע המלך לראות איך נראה, מגיעים כל הקהל לראות את חלקת הקבר של המלכה. והוא הולך עם אנשי המקצוע, נכנסים פנימה, מעמדים את המלך שם על המקום ההסתכלות, המלך מסתכל, מסתכל, מסתכל. כל כך יפה, באמת עשיתם עבודה כל כך יפה, איך הכל נראה נפלא, נוצץ, מאיר. רק דבר אחד שם באמצע מפריע לי שם, יש שם איזה משהו לבן כזה, לא מקושט. זה מפריע לי מאוד שם הדבר הזה, אם אפשר לפנות את הדבר הזה שם, סליחה, חבר'ה, תפנו שם את הדבר הזה. אז לקחו שם את הדבר הזה, את הדבר הלבן הזה שם, ועיף אותו הצידה. זה הארון של המלכה. מה הם עשו? הכל מאוד מאוד יפה! אבל הארון של המלכה כבר לא נמצא שם. זה הטענה של הנביא. הנביא טוען בתקופת חורבן בית המקדש. למה לרוב זבחיכם, יאמר השם? אני צריך זבחים?
החפץ להשם בעולות וזבחים? אני צריך את השמיעה שלכם שתעשו את הדברים הדקים באמת. אחד גוזל את השני, כספך היה לסיגים, סובך מעול במים, היין תמועל אותו במים, דקסף מזויף, שרייך סוררים וכולם גנבים, ואחרי זה באים לבית המקדש, מקריבים קורבנות, אנחנו נמצאים יחד עם הקודש ברוך הוא, מקריבים קורבנות. על מי אתה עובד? אתה עובד על עצמך. משהו בתוכך, משהו פנימי, לא מוסבר, לא קיים. זה הבדל בין שמיים וארץ. זה הבדל בין טוב לרע, זה הבדל בין אמת לשקר. ואנחנו משכים לחיות את החיים האלה, של, של, של השקר, במקום לראות את הדברים היפהפים של האמת. זה נכון בכל תחום. זה נכון בבית מקדשנו. כשאדם נמצא בתקופת האבל על בית המקדש, תקופת החורבן, ודורשים לנו להזדהות עם בית המקדש, זה כל כך קשה להזדהות, אבל זה כל כך טבעי שתבין איפה האמת, איפה השקר. שמעתי פעם סיפור מאוד יפה שממחיש את, את הנקודה הזאת. סיפור מספר על שני אנשים שהיו בתקופתו של, בתקופת חורבן בית המקדש. אחד מהם היה גר בלוד, בין לוד לרמלה. היה לו חלקה קטנה של תפוחי אדמה, אולי חיטה. הוא היה עובד מהבוקר עד הלילה. היה עובד מאוד מאוד קשה. כשהיו עולים עולי רגלים לירושלים, אז הוא היה מוציא מהבארות שלו מים ושם להם על הדרך כדי שיוכלו לעלות לירושלים. וככה עברו לו החיים. עבד מאוד מאוד קשה, אבל הסתדר. יום אחד הגיע טיטוס, לקח אותו ואת כל משפחתו והגלה אותם לרומי. עברו 2,000 שנה. טיטוס נפל, רומי נפלה, אף אחד לא זוכר אותם. חזרו חזרה, הגיעו ארצה. הגיעו ארצה, הוא חזר בדיוק לאותו מקום שהיה לו קודם. מה המקום שהיה לו קודם? בדיוק קיבל חלקה בין רמלה ללוד. הוא מגדל שם תפוחי אדמה, אולי גם חיטה. מגדל גם תותים. יש לו גם עצי פרי, יש לו גם נדנדות, יש לו גם דשא, יש לו גם וילה שתי קומות, יש לו גם מכונית 4x4. הוא גם נוסע לטייל, הוא גם נוסע עירה, הוא גם מרוויח יפה, הוא גם, ברוך השם, מתפרנס יפה, ויש לו ילדים נחמדים ומחייכים. תשאל אותו, ינקלה, איך היה הגלות? אז הוא אומר, תראה, הגלות הייתה קשה, אבל ברוך השם שחזרנו למה שהיה לנו, אפשר לשמוח סוף סוף, חזרנו לאיפה שהיינו קודם. אבל היה לו עוד חבר. החבר השני היה גר בירושלים. הוא היה גר מול בית המקדש. הוא היה רואה כל בוקר את עמוד האשן עולה מעל המזבח. עולה ועולה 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 למעלה למעלה. לא זז, היה רוחות חזקות, שערות. העמוד עולה ועולה ועולה למעלה. הוא היה רואה את כל עם ישראל מתכנסים. צפוף, צפוף ברחבה. צפוף מאוד מאוד מאוד. ואז הוא רואה אותם משתחווים, צפוף, ופתאום רווחים. הוא היה שומע את הכהן הגדול, אומר את שם השם, וכשכל העם היו שומעים את שם השם, היה אור גדול, היה שמחה גדולה, היה טהרת הלב נפלאה, כולם היו עומדים ובוכים בשמחה, במאור פנים, גילוי אלוקים. הלוויים היו עומדים על הדוכן, והיו שרים, והיו שומעים את השירה שלהם עד יריחו. תנסו לדמיין, תצאו מירושלים, תיסעו לכביש מעלה אדומים, תתפתלו בדרך שיורדת למטה ליריחו שם, ליד הערבי הזה שם עם הגמל, תרדו שם למטה למטה ליריחו. יריחו של אז יריחו של היום. ירושלים של אז ירושלים של היום. המרחק זה אותו מרחק. שירת הלווים הגיעה מירושלים עד לשם. העוצמה של השירה, הקדושה של השירה, ההבנה שהדבר הזה חודר לתוך עומק הנפש. את זה כל זה הוא ראה. כל 10 ניסים בית המקדש. כל המעמד הנפלא הזה, איך שיהודי היה מגיע לירושלים וחוזר אדם אחר. והנה הגיע טיטוס. והגלה אותו. ועברו 2,000 שנה, הוא חזר חזרה. שמו אותו בדיוק באותו מקום שהוא היה. ברוב היהודי בירושלים. יש לו דירה 185 מטר ברובע היהודי בירושלים.
$4 מיליון עולה הדירה הזאת. זה בזיל הזול. יש לו מרפסת שמש עם סוכה 10 מטר. הוא נשקף לכותל המערבי. נו, תשאל אותו, איך זה לחזור? הוא מסתכל עליך, אומר, אתה לא מבין אותי. מה זאת אומרת, חזרת, תראה, יש לך דירה $4 מיליון. ברוב היהודי, מיליונרים אמריקאים רוצים לקנות פה דירה. אומר, אתה לא מבין אותי. איפה הכהן הגדול? איפה עמוד הענן? איפה שירת הלוויים? מה אני רואה פה כל היום? אני רואה פה מלא תיירים שבאים לראות את ה-Western Wall, את שריד בית מקדשנו. אני זוכר שגויים היו מגיעים הנה עם קורבנות, שהשם ישמע את תפילתם. היו מגיעים מכל אומות העולם. לא אשכח את זה, אני אספר לכם איזה סיפור אישי. הייתי עם אשתי בכותל, הלכנו להתפלל. אנחנו נמצאים ברחבת הכותל, פתאום ניגשת אליי איזה תיירת, שחומת אור. מסתכלת עליי ככה ושואלת אותי, May I take a picture with you? אולי אני יכולה להצטלם איתך? הסתכלתי עליה, הסתכלתי על אשתי. מה יש לי לצלם אצלה? מה היא רוצה לצלם אותי? רוצה לשים אותי על הפסנתר שלה בחוף השנהב? היא רוצה לשים אותי בסומליה? מה היא רוצה לצלם את היצור המוזר הזה? אבל יש לנו כלל לסבר פניך לתייר. אז אמרתי לה, yes, please, בבקשה, אם את רוצה, תצלמי. בסדר? אז היא נתנה את המצלמה לזה שליווה אותה, שאולי בעלה, אולי הילד שלה, אני לא זיהיתי בדיוק. היא באה נעמדה לידי, הוא מתכונן עם מצלמה, ואז היא אומרת, may I hold you? אולי אני יכולה להחזיק אותך? אז אשתי אומרת לה, no. זה כבר לא. אז היה מצחיק, היא צילמה, נגמר, צחקנו, הלכנו. אחרי כמה דקות התעוררנו, אמרנו, מעניין. אם עכשיו הייתה תקופת בית המקדש, אז היא לא הייתה באה לחפש מזכרות, לצלם עם איזה כאלה אנשים שנראים לדתיים מוזרים. היא הייתה באה ומנסה להביא קורבן. אולי השם ישמע גם את תפילתה, אולי גם יהיה לה ילדים, אולי יהיה לה נחמד, אולי יעשה לה טוב. הכל השתנה, זה שמיים בארץ, זה עולם אחר. את מה אתה בוחן? את הפנימיות או את החיצוניות? ואנחנו רוצים הרי, בשיעורים שלנו, אנחנו רוצים הרי להרגיש את הקשר, להרגיש את החלק הפנימי הנפשי שלנו. שכל אחד ינסה לעשות תרגיל, שינסה אפילו 5 דקות ביום, לשמוע כל מיני דברים, לדבר עם כל מיני אנשים, ולראות מה יצא לו מזה באמת, מה אמרו באמת. אתה פוגש את החבר'ה, מה נשמע? אלן, מה העניינים? עד עכשיו הוא לא אמר כלום. מה קורה? מה קורה? איך העניינים? העניינים. עד עכשיו הוא לא דיבר כלום. תנסה לראות, החל מאיזה שלב מתחיל להיות תוכן. לפעמים נתאכזב, לפעמים נלמד. אבל דבר אחד ברור, נכיר את עצמנו. נכיר את עצמנו לא להתפתות לדברים התפלים. לעשות להתבקד בעיקר. יש לנו הרבה מאוד מה להעריך בזה, אבל הזמן שלנו מתקצר והולך. לכן, רק המסר שלי, אליכם, חברים יקרים, אנחנו הרי כולנו רוצים להתקדם, רוצים לגדול, רוצים לצאת אחרת מה שנכנסנו. בואו שניקח בכל דבר, נחפש את הנקודה הפנימית שלו, את הנקודה האמיתית שלו, ויחד עם זה נגדל, והשם יהיה בעזרנו.